ראובן צדוק, מנכ"ל תרבות הדיור בישראל, אחד מהארגונים המשמעותיים ביותר על כל נושא הדיור בישראל, מגזין ערים חכמות 2025. לפני שנתחיל לשמוע באמת על כל נושא החדשנות אצלכם בארגון, מערכה האחרונה עם איראן, איך באתם לידי ביטוי? בוא תרחיב קצת על היכולות שלכם לעזור לוועדים ובכלל בניינים. אז קודם כל, כדי שאנשים ידעו, האגודה הוכרה כגוף חיוני לשעת חירום במדינת ישראל, היא גם ככה פועלת. לצערי, לא רק במערכה באיראן, אלא גם לפני כן, בסבבים שלנו בעזה, האגודה נדרשה מאוד, אנשים השתוקקו לדעת מה קורה, מה מיגון שלהם, הוא קשיר, הוא לא קשיר, הוא טוב, הוא לא טוב, הוא תקין, הוא לא תקין, ובהחלט האגודה מצאה את עצמה נותנת שירות גם בזמן לחימה, לתת שירות לאנשים, ועל בסיס המוקד הארצי של האגודה, במקום טלפניות, הושבתי פשוט מאוד את כל המהנדסים שיש לאגודה, והחבר'ה ישבו ונתנו תשובות לאנשים, באמת איך מכשירים את הממדים, מה עושים עם המקלטים, האנשים הגיעו למצבים, יש מפתחות, אין מפתח, איך נכנסים, אצל מי צריך להיות. סוגיות כאלה ואחרות, שלפעמים לא רק הנדסיות, אלא גם משפטיות. ובהחלט האגודה נתנה פה איזושהי תמיכה לכל אותם אנשים בבתים המשותפים. האגודה היא גוף שקיים המון שנים. בתים השתנו, תרבות הדיור השתנתה. יש כל מיני חברות כאלה ואחרות שהם מנהלים במקום ועדי בניינים של פעם. איפה האגודה מוצאת את המקום שלה בעולם החדשני הזה? אז קודם כל להסביר לצופים שלנו, אגודה לתרבות הדיור, כשאומרים האגודה לתרבות הדיור, חושבים איזה משהו כזה שנמצא איפשהו חדר מסתורי בתל אביב ואישה. אז ממש לא, אגודה לתרבות הדיור זה 90 סניפים ברחבי הארץ, זה 4 מחוזות, וזה מטה משרד ראשי שיושב ביהוד, זו עוצמה, זה 30,000 ועדי בתים, 500,000 בתי אב במדינת ישראל, ואנחנו כל הזמן רוצים ללכת קדימה, להתחדש ולצמוח ולגדול. והאגודה לתרבות הדיור תמיד תמצא את עצמה בין, אני אומר את זה, בין איפה שאין ועדי בתים לבין חברות הניהול, היא תמצא את עצמה תמיד באמצע איפשהו, לוקחת את אותם אנשים טובים, שאכפת להם מאיכות חיים, איכות סביבה, ויחד איתם לצעוד קדימה ולתת להם כלים לנהל את ענייני הרכוש המשותף. דרך אגב, בעבר אנשים חשבו שיש איזה סוג של יריבות בין האגודה לבין חברות הניהול. לא, הבוקר קיבלתי נתון, חברות באגודה ככה בסרקולציות כאלה ואחרות, 166 חברות ניהול באגודה לתרבות הדיור, הן מביאות איתם איזה 700 בניינים פלוס, זה 15,000, מעל 15,000 יחידות דיור, שנמצאים באגודה לתרבות הדיור, תחת הכותרת, חברות ניהול. הנה אתה רואה עמי, שיש אפשר לשתף פעולה, אפשר לקשר ולגשר גם בין שני הדברים. מה בעצם הסל הכללי שהיום האגודה מציעה לדיירים? הסל, הבייס שלנו זה ייעוץ משפטי, ייעוץ הנדסי, שזה בעצם שני הייעוצים המובילים באגודה, אבל מסביב זה תפרנו במהלך השנים האחרונות לא מעט שירותים משלימים. אם בהיסטוריה, למשל, היה רק ייעוץ משפטי באגודה, הנה תראה עכשיו בשנים האחרונות הכנסתי גם ייעוץ על פי ההלכה, ואת המוסד לבוררות, ועכשיו יש ליווי וייצוג משפטי באגודה. זאת אומרת, מהשירות המרכזי, עכשיו יש לו גם ייעוצי לוויין. מעטפת רחבה. המעטפת יותר רחבה. אם אתה הולך לייעוץ ההנדסי, עכשיו כל ייעוץ שאני אומר לך, ליווי וייצוג משפטי, זה עולם תוכן בפני עצמו. זה למשל במשרד המשפטים, התנגדו לרעיון הזה כשעלינו איתו לאוויר, אני זוכר, הייתי במשרד המשפטים עם היועץ המשפטי שלי, והם שם, אתה יודע, עד אותה נקודה, המפקחים, שזה הבית משפט לבתים משותפים, הם בעצם עשו, אפשר לומר, ככל העולה על רוחם, היו באים דיירים להתדיין אצלהם בלשכה, הם היו עושים מה שהם רוצים. עכשיו, ברגע שהכנסתי את השירות הזה, שבעצם אני מעמיד לרשות אותם ועדי בתים, שלא הם יצטרכו ללכת באופן פרטי, וגם להפסיד ימי עבודה, הלוא הם עושים את הפעילות שלהם בהתנדבות, אז אני גם לא צריך על המצפון שלי שיפטרו אותם.
אז הם הולכים, מקבלים ממני עורך דין, שלא נותן את הייעוץ, אלא נותן להם ליווי וייצוג. זה קדר אחר של עורכי דין, שבעצם הקדר הזה מלווה אותם מהשלב של הייעוץ, יש פה העברת מקל, ובעצם הוא מייצג אותם, עורך דין, הוא או עורכת דין מייצגים אותם בפני המפקחים. במשרד המשפטים לא אהבו את זה, כי למה המפקחים ירצו שמישהו יסתובב להם בין הרגליים, והנה היום זה אחד השירותים שהכי מצליחים. אותו דבר, גזור הדבק עשינו גם בנושא הייעוץ ההנדסי, ומהייעוץ ההנדסי בנינו איזשהו סל של שיפוצים, שבעצם אנחנו יודעים היום לתת ליווי ותמיכה לוועדי בתים, דרך אגב, לא רק ברמת הבניין הבודד, אלא גם במתחמים. ותכף אני אגיד איפה היינו במתחמים, זה לתת לוועד בית בעצם החל מהכנת כתב כמויות, עבור דרך הפיקוח, עד השלב שהוא מקבל, בעצם ועד הבית מקבל מאיתנו תעודת גמר שהשיפוץ בוצע לשביעות רצונו, ואנחנו בתהליך הזה נותנים להם המון, וכעת יצאנו גם מבצע חדש, שאומר, מי שרוצה אצלנו את הפיקוח, הוא בעצם מקבל את הכתב כמויות בחינם. איפה האגודה באה לידי ביטוי בנושא מתחמים? זה בהיסטוריה מול משרד הבינוי והשיכון, זה היה בנושא מתיחות פנים, ולאחרונה, בשנים האחרונות, זה בהחלט היה ב-20 ערים שהאגודה כיכבה בהם, בנושא פרויקט שיקום שכונות, שהאגודה לראשונה, או בכלל לראשונה בהיסטוריה של משרד הבינוי והשיכון, שאני הצלחתי לשכנע בזמנו את שר הבינוי והשיכון, יואב גלנט, כשהיה שר השיכון, שכנעתי אותו שבעצם ישנם בניינים שזקוקים לשיפוץ, שהם לא נמצאים בדיור ציבורי, אלא יש גם בניינים כאלה ברוב רוכשים, בבעלות פרטית. ואז הצגתי תוכנית, ובעצם יצאנו ועשינו שיקום שכונות ברוב רוכשים, שזו הייתה הבשורה באותם ערים. כל הנושא של התחדשות עירונית, איפה האגודה מתחברת לגל הזה? האגודה מתחברת לזה בעיקר בנושא המשפטי, יש לנו ממשק מאוד חזק עם אותם אגפים של התחדשות עירונית ברשויות המקומיות. כן, ברשויות המקומיות, נכון. ואנחנו בשיתוף פעולה איתם, גם ברמה של ארגון הוועדי בתים, ברמה המשפטית, אנחנו בעצם תומכים ומלווים אותם. יש סוג של התחדשות עירונית שאנחנו כן נוגעים בו יותר לעומק, וזה עם אותם אגפים שהם מבנים מסוכנים, ששם אנחנו בעצם לוקחים בניינים של רשויות מקומיות מוציאות, בעצם מוציאות כתב מבנה מסוכן לבניין, ואנחנו בעצם מאותה נקודה לוקחים את אותו בניין, והם מעבירים אותו בכל התהליך, עד שנותנים לו בעצם את האישור ממהנדס העיר, שהוא יצא מהגדרה של מבנה מסוכן. ניהול בניין מכיוון של ועדים, זה דבר מאוד מאוד מתסכל ומורכב. איך שיפרתם אותו בשנים האחרונות באמצעים טכנולוגיים? הרי חדשנות היא דבר שהיא משפיע על כולנו ביום יום, כולנו נתקלים, בין בדיגיטציה כזאת או אחרת במערכות ממשלתיות, או בכלל בקשר אל התושב, או בכלל בקשר מול חולשתות, או חברות כאלה ואחרות. איך אצלכם הפכתם את זה ליעיל יותר? וואו, קודם כל להיות ועד בית זה מורכב, מאוד. קודם כל, הם לא תמיד זוכים לפרגון מכל הדיירים, זה צריך לשים את זה על השולחן ולהגיד את זה. לא תמיד מפרגנים להם, לפעמים הם גם מקבלים בראש. הם עושים את הפעילות שלהם בהתנדבות, הם לא מקבלים על זה שכר ברוב המקרים, ממה שידוע לי, הם לא מקבלים שכר, אבל הם עושים את זה מתוך אמונה של איכות חיים, איכות סביבה, זה משהו שמדבר אליהם וחשוב להם. זה איזה זן מאוד מיוחד של אנשים, שבכלל אכפת להם. איך אנחנו עוזרים להם? אנחנו עוזרים להם בכמה מובנים, גם באמצעים, אבל בעיקר באמצעות סל שירותים תומך. ומי שרואה מבחין ככה בגדילה של סל השירותים, או בשינויים שלו, יותר נכם בשנים האחרונות, רואה שבעבר, אם היה לנו סל שירותים מאוד דליל, היום הוא יותר מעובה, עוברת סל השירותים של האגודה היום, היא מונה מעל 35 עמודים, זה שירותים שהאגודה נותנת, אצלנו בכלל אנחנו מדמים את זה, כמו מיני מרקט, אבל זה הייתה סוג של מקולת, אז היום אני לוקח את זה כמו מיני מרקט, מי שלא רוצה את השירות הזה, לוקח שירות הזה, לא בא לו זה, לוקח את השירות הזה, אבל כל הזמן לתת להם איזה סוג של התעניינות, ורצון לקחת איזה משהו. חברות באגודה זה כמו פוליסת ביטוח, אבל מעבר לשירותים, נכון, אתה אומר נכון,
גם הדברים הדיגיטליים, יש לנו את התוכנה לניהול ועד בית שאנחנו מעמידים לרשות ועדי הבתים שעוזרת ותומכת בהם, ומסייעת להם המון, כדי לנהל את ענייני הרכוש המשותף בצורה תקינה. מחר במקרה שצרי דיון בנושא הזה, אנחנו הולכים בכלל לקחת את התוכנה הזו ולשדרג אותה כמה צעדים קדימה, כדי שהיא תהיה יותר אינטראקטיבית, יותר בתוך הבית המשותף, ותיתן הרבה אימפקט לאנשים שמשתמשים בה גם. שמעתי על איזשהו מאגר של תו כתום שאתה יזמת ומוביל. בוא תרחיב קצת עליו. כן, גם בזה, כמו בכל דבר. מה סיפרתי לך מקודם על הנושא של הליווי והייצוג המשפטי. אז לפעמים, איך אני אומר ככה, אתה יודע, במדינה הם לא נותנים, אתה צריך לקחת. כן. אז יש איזשהו תחום שהוא בממשק שלנו, של האגודה, אפרופו חברות הניהול, וזה תחום שהוא קצת פרוץ. אין לו אבא, אין לו אמא, אין לו רגולטור, אף אחד לא יודע לנהל אותו. סתם לטובת העניין, אני יכול לפתוח חברות ניהול בבוקר בראש העין, בצרה לעשות איזשהו סוג של פעילות, אני לא רוצה להגיד במובן השלי, גם במובן החיובי, ולסגור את החברה בצהריים, ולפתוח את אותה חברה בערב בתל אביב, ואף אחד לא יגיד לי כלום, אף אחד לא עוקב, לא מפקח, ולא כלום. המחוקק בזמנו, בתיקון שהוא עשה בסעיף 71, הוא ניסה לגבי המתחזק, הוא רצה בכוונה שלו באמת לתת איזה משהו כלי, שיחליף אולי את ועד הבית, יתמוך בוועד הבית. לצערי, במבחן המציאות זה לא כל כך רע. יש חברות ניהול שמתנהלות באופן תקין, אין להם שום בעיה בשקיפות גם. ואמרתי מקודם, יש לנו במערכת אצלנו 166 חברות ניהול שהן חברות, מחברות הבניינים שלהם באגודה לתרבות הדיור, חשוב להם. השקיפות, חשוב להם שיקבלו שירותים, חשוב להם שבקרה, פיקוח, כל מיני דברים כאלה ואחרים. אבל לא כולם מתנהלים באופן הזה, ואלינו למוקד מגיעות לא מעט שאלות. אתם ממליצים על איזה חברה כדאי להתקשר. יש גם הרבה תלונות שמגיעות, ואני בימים האלה גם מתמודד עם איזו תלונה באזור לוד שם, עם איזו חברת ניהול מול דיירים, ואני מנסה לסייע להם. לא תמיד אפשר, אבל אנחנו מנסים לסייע להם. צריך בסופו של יום לעשות איזה סדר בארגון. אין בירוקרטיה עליהם, אין שום חברות? כלום, שום דבר. שוק פרוץ לחלוטין. כלום. זה מזכיר לי כמו אצלי, לפני שיצאתי לפרויקט שיקום שכונות, היה אצלי מאגר קבלנים, שאני קיבלתי אותו בירושה מקודמי, שקיבל מקודמו, ואני הייתי צריך לתת כל ההסברים על המאגר הזה. היה אצלי ביקורת של מבקר המדינה, הוא אומר לי, מי זה המאגר הקבלנים? עכשיו אני צריך ללכת להסביר. לא דודים שלי, לא אחים שלי, לא קרובי משפחה, לא יודע בכלל מי הביא אותם לאגודה. אז למה גם צריך לתת הסברים עליהם? ובאיזושהי נקודה, בציר הזמן, לפני שהתחלתי בפרויקט שיקום שכונות, אני החלטתי לעשות איזה סוף, ואמרתי לאנשים, זו הנקודה, למחוק את כל המאגר הזה, ולהקים משהו בריא. ולהקים משהו בריא, גייסנו לא מעט קבלנים באמצעות קולות קוראים, והם עוברים מסננות מאוד ברורות. פעם בנושא ההנדסי, על ידי המהנדס של האגודה, ופעם שנייה במסלול המשפטי, על ידי המחלקה המשפטית הפנימית של האגודה לתרבות הדיור, ומי שבאמת עומד בקריטריונים, ברוך הבא, ומי שלא, לא. דרך אגב, הם גם שמים ערבות בנקאית של 30,000 שקל, שאנחנו באמצעות לא לוקחים אותה, לא למשכורת שלי, ולא של העובדים, ואנחנו לא עושים על זה ריבית, לא כלום. אבל זו ערובה שאותו קבלן שנמצא אצלי במאגר, אם מחר הוא מנסה לזגזג, לפשל, או לעשות איזה משהו כנגד הדיירים, או לא לפעול על פי ההסכם שהוא חתום, אז אנחנו יודעים לקחת את הכסף הזה ולהעביר אותו לנציגות. אנחנו לטובת הנציגות. אותו דבר, גזור הדבק, אני רוצה ומתכנן, בעזרת השם לעשות גם בנושא חברות הניהול, וזה יהיה התו הכתום. אנחנו בתהליכים עכשיו, ואנחנו רוצים למסד את הנושא הזה, וחברות ניהול שיעמדו בקריטריונים שהאגודה תציב, ותגיד אותם, אז נעשה איתם שיתופי פעולה. ומי שלא יוכל לעמוד בקריטריונים שהאגודה תציב, אז נגיד לו, תודה, אבל לא. מעניין, תגיד לי במבט קדימה, 10 שנים קדימה, איך נראה ניהול ועד בית בישראל לדעתך? הוא יהיה שאלת $1,000,000.
תמיד שואלים אותי, גם במשרד השיכון, מה עושים? הוא יהיה, אני לא יודע, הפתרון כאילו חשבו שהוא יהיה באמצעות חברות הניהול, אבל בסופו של יום, עמי, אנשים מתמודדים בין הפריבילגיה לחברת ניהול, לבין ללכת למכולת. פה ההחלטה היא ברורה של האנשים בבתים המשותפים. בסופו של יום מגיעים גם לבתים המשותפים החדשים. חבר'ה צעירים מוכשרים, שאני חושב שאם גם האגודה, אנחנו נשכיל להעמיד לטובתם כלים, שהם באמצעות הכלים האלה, דיגיטליים גם, נוחים, מתקדמים, יוכלו לנהל את ענייני הרכוש המשותף באופן עצמאי, אז אין לי ספק שהם יעדיפו לעשות את זה בכוחות עצמם. דרך אגב, אנחנו כבר הולכים איפשהו למקום הזה. אני פרסמתי RFI, הוא התפרסם פעמיים, ומחר יש לי עוד פגישה בנושא הזה, סמוכה לתוכנה לניהול ועד בית, מיד בסמוך אליה, פגישה בנושא ה-RFI הזה, שבו בעצם אנחנו מבקשים חברות שיציעו לנו לנהל את ענייני הרכוש המשותף באמצעות חברה חיצונית, שהיא בעצם תעמיד כלים לאותם חבר'ה צעירים בבניינים משותפים, לנהל באופן עצמאי את ענייני הרכוש המשותף. והשאלה הבאה שעכשיו אתה בטח רוצה לשאול אותי, אז מה השינוי? בדיוק. ידעתי שאתה הולך לשם, עמי, אז כמו שאני מכיר אותך, אז השינוי המהותי הוא בעלות שמשלמים אחרי זה לחברת ניהול, עצמה. לממן את המשכורת של הבן אדם שנמצא שם, וזה הרבה מאוד כסף. הרבה מאוד. אגב, היכולת לנהל היום ועד של בעבר של בניין של 12 דיירים או 16 דיירים, היום הבניינים של 72 דיירים ומעלה, היכולת לנהל היא קצת דורשת אולי מישהו עם זמן יותר מוקצב לזה, עם יכולת ניהול קצת אחרת ועם הבנה קצת יותר רחבה, כי המערכות הן מערכות אחרות, הן יותר מורכבות. בן אדם ועד רגיל יכול לנהל בניין כזה של 72 דיירים ומעלה, של 16 ו-15 קומות? השאלה מתחלקת לשניים. קודם כל, מבחינת יכולת ומבחינת זמן. וגם מבחינת מערכות. במערכות המשותפות התשובה היא לא. זה לא אותו בניין, זה לא אותו DNA של בניין. זה אולי... הרבה יותר מורכב. כן, או הרבה יותר מורכב. המערכות הרבה יותר מתקדמות, חדשניות, וברור שלא. אבל בכל בניין, גם בניין כזה שזה רחוב, בעיר סמוכה, יש בניינים שהם מפלצות. דיבר איתי השבוע איזה מישהו שיש להם מצוקה בגבעת שמואל, בניין, עם 200 ומשהו יחידות דיור בבניין. זה משהו הזוי. רק לגבות שם את התשלומים, זה סרט בפני עצמו. אז או שיש בבניין, או אנחנו יכול לגלות לך סוד, שאין מישהו שעדיין מכיר אותו, אבל אנחנו הולכים כעת בגבעתיים לעשות פיילוט, יש להם שם מאגר של מתנדבים, דרך אגב שמדברים על חבר'ה בפנסיה, מדברים על אנשים מבוגרים, לא? יש חבר'ה שנמצאים בפנסיה שהם חבר'ה צעירים, שהם פרשו מכל מיני מערכות ציבוריות, אבל הם חבר'ה צעירים, שיש להם זמן, ויש להם נכונות, ויש להם רצון, יכולת גם לתרום למען הקהילה. אנחנו כעת יוצאים בפיילוט בגבעתיים, שבעצם אנחנו הולכים ללכד כמה אנשים, ולהכשיר אותם שהם יהיו כמו ועד בית מלווה, וזה לאחר מכן יהיה גם משהו שהוא יקרין לכל הארץ. הפיילוט הזה יקרין לכל הארץ, אותם חבר'ה נוכל להיעזר בהם, אבל שוב פעם, החיסכון שיהיה לאותם אנשים בבתים המשותפים הגדולים, ברבי קומות, זה שהם יוכלו בעצם לחסוך את העלויות שהם משלמים. מה הפער באחוזים? המון. מה, 100% בשנה? ברור. חד משמעית. חד משמעית. יש לך בניינים שאני אומר לך, בניין הזה בגבעת שמואל, סליחה, בגבעת שמואל הוא, זה מפלצת, זה רק המחזור של הכסף שמתגלגל שם. הוא מעל 2 מיליון שקל, זה המון. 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 והיכולת לצמצם? שנתית, אני מדבר. כן, מה היכולת לצמצם? מה, נוריד את זה ל-200, 300 אלף שקל, 400 אלף שקל לדעתך? את רוב הכסף היום, חברות הניהול, מה הן לוקחות? לעצמם, אני מניח. שמע, בסופו של יום חברות הניהול, יש להם בן אדם, צריכות לממן אותה משכורת.
אף אחד לא... הם גם נולדו בכדי להרוויח. השאלה איפה הפערים, אני סתם רוצה לשים את זה. הפערים הם במאות אחוזים. מאות אחוזים. כן. זאת אומרת, יותר ויותר אנשים כן צריכים להתחבר ואין פה אינדיקציה, וזה מתחבר לשאלה הראשונה שלך, עמי, אין פה אינדיקציה, כי, עוד פעם, אין רגולציה, אין רגולטור, אין פה משהו שהוא אחיד. כל חברת ניהול עושה מה בראש שלה, איך שהיא רוצה. גובה מה שהיא גובה רוצה? מה שהיא, בוודאי. אין פרמטר של קומות? לא, כל אחת פועלת על פי מה שהיא חושבת, איך שהיא חושבת. ראובן צדוק, מנכ"ל האגודה לתרבות הדיור בישראל, תודה רבה. תודה לכם. למדנו והשכלנו, ותמשיכו לחדש ולעדכן, כיף לשמוע. בשמחה רבה, תודה רבה לכם.